אז איך המיזם של לזרוע אור בעצם עובד? בשלב הראשון אנחנו מייחרים צמחים ושותלים אותם, אם בבתים פרטיים, במסגרות שונות, כגון חינוך ומסגרות לגיל הזהב, משרדי הייטק, פעילויות מאורגנות שלנו ועוד. לאחר מכן, אנחנו לוקחים את השתילים הקטנים ומטפחים אותם במשתלות המעבר שלנו עד שהם מוכנים לבית החדש שלהם. אורזים אותם יפה יפה בשקי יוטה או באריזות מקושטות, לעתים אפילו בכלים עבודת יד של המתנדבים שלנו, ואז אנחנו מוסיפים להם דגלונים. את הדגלונים שלנו ניתן לצבוע ביד, ויש להם גם מקום להעביר מסר אישי למי שיקבל את העציץ. כשהעציץ מדוגם וצבעוני, מתחילים בתהליך השינוע שמשתנה לפי גודל המסירה. אז יאללה, בואו תראו חלק נכבד ממה שהספקנו לעשות עד כה. אתה נשנה את העולם, אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה, אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מההתחלה, יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה, אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם, אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה, אני ואתה נשנה את העולם. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, וזו הזדמנות יקרה להגיד לכם, המתנדבים והמתנדבות שלנו, אתם האור, בלעדיכם כל זה לא היה קורה. נכון ל-16 לראשון מסרנו ביחד 36,785 עציצים לתרומה, ויחד איתכם נמשיך לעודד, לשמח ולתת תקווה. ביחד נמשיך לזרוע אור.